שלום לכם. חברי הכנסת שהיו מעורבים בניסוח הצעת חוק שי דרומי לא יכלו שלא להיות מעורבים רגשית. אדם, חקלאי, מנהל חווה בנגב, נאבק כל הזמן בגנבות ובגנבים. בינואר 2007 הוא מגלה ארבעה פורצים בתוך החווה שלו. הוא יורה בהם, שניים נמלטים ושניים נפצעים. דרומי מזמין משטרה ומתפנה לבצע החייאה באחד הפצועים ללא הצלחה. כך מוצא את עצמו דרומי מואשם בהריגה. בית המשפט מזכה אותו, אבל הפרשה מעוררת דיון ציבורי. מתי מדובר בהגנה עצמית ומתי היא הופכת לתקיפה? בכנסת התעורר פולמוס סביב השינויים בחוק העונשין, המגנים מפני הרשעה פלילית במקרים מסוג זה. הנה כך זה היה. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, מוצע להרחיב בזה בתיקון להצעת חוק העונשין, תיקון מספר 98, את תנאי ההגנה העצמית הקיימים בחוק, במקרים של פריצות או כניסות וכניסות לבתי מגורים, נשק חקלאי, משק חקלאי ובתי עסק. על פי המוצע, לא יישא אדם באחריות פלילית למעשה שהיה דרוש באופן מיידי כדי לעקוף מי שמתפרץ או נכנס לבית המגורים, בית העסק או המשק החקלאי המגודר, שלו או של זולתו, בכוונה לבצע עבירה, או מי שמנסה להתפרץ או להיכנס כאמור. הגנה זו לא תחול אם מעשיו של המגן היו לא סבירים בעליל בנסיבות העניין לשם עדיפת הפריצה. הצעה נבדלת מתנאי ההגנה העצמית הרגילה בשני מרכיבים לשאלה של מה נשתנה. הסכנה, אין צורך להוכיח סכנה מוחשית לחיים, לגוף או לרכוש. די בהוכחה כי האדם חשב שפורצים לביתו עסקו או המשק החקלאי שלו. 2. תנאי הסבירות. בעוד שההגנה העצמית הרגילה לא תחול מקום שמעשיו של המגן לא היו סבירים, ההגנה המוצעת כאן לא תחול רק אם המעשים היו לא סבירים בעליל. אדוני היושב ראש, יש להצעה הרבה הסתייגויות. אתה לא תתפלא לראות אותי גם מצביע עם חלק מהן. והנה ההצעה לפניכם, חבריי חברי הכנסת. להצעת החוק הסתייגויות של חברי הכנסת דוד רותם, זהבה גלאון, אופיר פינס, פז, טלב אסטן, ישראל כץ, אליהו גבאי, יצחק אהרונוביץ', צבי הנדל, וסלטה, יוסי ביילן, חיים אורון, רן כהן, אבשלום וילן, מוחמד ברכה, חנה סועד ודוב חנין. אני מזמין את חבר הכנסת דוד רותם לנמק את הסתייגותו במסגרת זמן של 5 דקות. ההסתייגות שלי מתייחסת בעצם להצעה המקורית כפי שהונחה ואושרה בקריאה הטרומית, והיא מדברת על עשיית מעשה של אדם כאשר הוא עושה את המעשה במקום המוחזק על ידו כדין כנגד מי שנכנס או מתפרץ למקום שלא כדין. אני לא יודע למה, אבל החקלאים במדינת ישראל לא צריכים להיות קורבן לגנבות חקלאיות, נשים במדינת ישראל לא צריכות להיות קורבן לתקיפות כאשר נכנסים לבית שלהם, כאשר נכנסים למשק החקלאי שלהם, גונבים את רכושם, פוגעים בהם, וכל אחד עושה כרצונו. ואנחנו אחר כך, במקום להגן עליהם, באים ומעמידים להם תנאים של אפשרות לעשות את זה בדרך אחרת, רק מה שמגודר ומה שאיננו מגודר, ומנסים להעמיד את אותו אזרח תמים כמי שמחפש את הקורבן הבא לרצח. הדבר הזה הוא אבסורד, הדבר הזה הוא חסר היגיון ואין בו טיפת אמת. אם אנחנו באמת רוצים להגן על אותם חקלאים, להגן על אותם אזרחים תמימים, שאליהם הביתה או לרכוש שלהם נכנסים אנשים כדי לבצע מעשה עבירה, לא בתמימות, אנחנו צריכים לבוא ולומר שכל אדם שעושה בביתו מעשה כנגד מי שנכנס לשם שלא כדין לא יעמוד לדין פלילי. לא יכול להיות שאנחנו נותנים הגנה יתרה לפורצים, לגנבים, לאנסים, ואנחנו מפקירים את האזרחים התמימים. מי שיסכים
להצעת החוק כפי שהביאה אותה הוועדה בעצם נותן פרס לגנבים, לרצחים, לאנסים. אני חושב שחקלאי ישראל זקוקים להגנה גדולה מזה, ולכן אני מציע לבית לקבוע שאין חשיבות אם הנכס מגודר או לא מגודר. כל אדם יודע שכאשר הוא נכנס לשדות החקלאים של החקלאי שלא כדין, אין לו מה לחפש שם. ואל תקומו לי פה חברי הכנסת ותגידו לי רישיון לרצח, כי מי שיבוא ויאמר רישיון לרצח פירושו של דבר שהוא נותן רישיון לגנבים והופך את האדם התמים, את החקלאי התמים, את האישה התמימה בבית, אותם הוא הופך לעבריינים. הגיע הזמן שהבית הזה יחליט שהוא רוצה להילחם בבריונות, באלימות ובפשע. ורק בדרך אחת אפשר לעשות, כאשר אנחנו נגן על האזרחים התמימים. לכן אני מבקש לקבל את ההסתייגות שלי באופן שיאמר בה שמדובר באדם שנכנס שלא כדין לנכס המוחזק על ידי אדם אחר כדין כדי לעשות מעשה עבירה. שהרי גם על פי ההלכה, מי שבא בלילה, אם במחתרת יימצא הגנב, דמים לו. תודה רבה. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אם תעבור הצעת החוק במתכונת כפי שהציע אותה קודמי על הדוכן, ואם תעבור ההצעה ולא תחיל את ההסתייגויות שלי, המשמעות של זה שהכנסת נותנת רישיון להרוג פורצים. כן, חברי חברי הכנסת, פורצים הם עבריינים, אבל האזרחים לא יכולים להוציא להורג עבריינים. יש מכת מדינה, יש גנבות, זה בלתי נסבל. החוק הפלילי נותן מענה, אבל הוא בוודאי לא יכול להיות שהכנסת עכשיו תאמר שפורצים במקום לשבת מאחורי סורג ובריח, דמם מותר וניתן לראות בהם. זה מה שהכנסת עומדת להציע. כי המשמעות היא שאנחנו הולכים לפתור מאחריות פלילית מי שיפגע בפורצים, גם אם לא הייתה סכנה מוחשית, וגם אם התגובה שלה לא הייתה סבירה. זה מה שהכנסת בעצם אומרת. וחברי חברי הכנסת, פריצה זה דבר היום ונורא, גנבות זה היום ונורא, אבל האם זה ייתכן שהזכות לרכוש תגבר על הזכות לחיים? שימו לב מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו. יש כאן לובי חזק של חקלאים, חברי חברי הכנסת. חבר הכנסת קץ אמר, ביתי הוא מבצרי, נכון, ביתך הוא מבצרך, אבל הכנסת לא יכולה להיות המדינה הדמוקרטית המתוקנת היחידה, אני חושבת, בעולם המערבי המתוקן. רגע, חבר הכנסת ריבלין, שבה מתקינים עונש מוות על עבירות רכוש. חבריי חברי הכנסת, ההצעה הזו תביא לזילות בחיי אדם. כל אדם שיפרצו אליו הביתה יודע עכשיו שהוא יהיה מוגן, יעשה דין לעצמו, יקבל היתר להרוג כל שודד שבורח. מי מחפש לך להרוג? חבריי חברי הכנסת, גם מי שלא... רגע, אני לא הפרעתי לך, אני שמעתי אותך. אתה לא הפרעתי, כי אני לא... בסדר, אני לא הסכמתי איתך. אני חושבת שהמוסכמה עד היום הייתה ששימוש בנשק הוא סביר כשאנחנו נמצאים בסיטואציה של הגנה על החיים, כשאין ברירה אחרת גם, כשאין ברירה אחרת. עכשיו, מה אנחנו הולכים? אנחנו אומרים, הכנסת נותנת לגיטימציה לסיכון חיי אדם, גם אם מדובר בעבריין, וגם אם מדובר, כן, חבריי חברי הכנסת, שמעתי חברי כנסת שמגדירים, יש פשיעה שהיא מכת מדינה. בפשיעה שהיא מכת מדינה ובבעיה של חקלאים צריך להתמודד בדרכים אחרות, לא במתן הכשר של הרג של חפים מפשע. אני אתן לך דוגמה, אבל לפני שאני נותנת לך דוגמה, למשל, תגבור הכוחות של תגבור כוחות אכיפת החוק, תגבור המשטרות המקומיות, אבל בוודאי לא הכשר להרוג. אל תעשו לכם חיים קלים, חבריי חברי הכנסת. שימו לב מה עושה החוק עם ההסתייגויות, אם הן תתקבלנה. החוק הזה מרחיב את ההגנה, שימו לב, שניתנת במקרה רגיל של הגנה עצמית. בעיקר אני רוצה להתמקד על שני היבטים. אחד, ההיבט הראשון הוא, החוק הזה לא דורש שהמתגונן מפני אותו פורץ יהיה נתון בסכנה מוחשית. עד היום אמרנו, אדם יכול להגן על עצמו רק אם הוא נתון בסכנה מוחשית. והדבר החמור לא פחות, תחרות קשה מה יותר חמור, בעצם החוק הזה במתכונתו הזו
פותר מעמדה לדין גם מי שפעל באורח בלתי סביר, הדגש הוא על הבלתי סביר. תראו את מי יעמידו לדין, רק מי שהפעולה שלו לא הייתה סבירה בעליל. עכשיו, אנחנו הצענו בוועדת החוקה הצעות אחרות. אנחנו הצענו הצעות אחרות שנתמכו על ידי נציגי הפרקליטות, אבל בא שר החקלאות, שהופעל על ידי הלובי של החקלאים בכנסת, ושר החקלאות הגיש הסתייגות שהפכה את החוק הזה ושינתה את החוק הזה. גם ככה לא אהבנו אותו מלכתחילה. עכשיו, למה אנחנו צריכים את החוק הזה עם ההסתייגויות האלה? ומה שמטריד אותי, חבריי חברי הכנסת, והיה והתקבל החוק הזה ועם ההסתייגויות האלה, האם זה מה שיתפל בבעיה האמיתית? הרי אחר כך אנחנו נצטרך לשנות את החוקים ולהגיד, לא, כן הייתה כאן בעיה של הגנה עצמית, לא הייתה כאן בעיה של הגנה עצמית. כל אדם ידע שהוא יכול לרכוש נשק, כל אדם ידע שהוא יכול להשתמש בנשק באופן בלתי מידתי. מה אנחנו רוצים להפוך, למערב פרוע? תודה רבה, אדוני. אדוני היושב ראש, רבותיי חברי הכנסת, מכת הגניבות היא מקוממת. זאת אחת העבירות הפליליות המרגיזות, המקוממות, שמצריכות טיפול משטרתי ומערכת אכיפת החוק בצורה אפקטיבית. בצורה אפקטיבית יותר ממה שקיים היום. עבירות רכוש הן דבר חמור. אבל כאן אנחנו עוברים לשלב אחר. כאן, על רקע של מקרה שבו אדם דרומי במקרה זה ירה באדם שנחשד על ידו כפורץ, ירה כדי להרוג, הוא ירה בו בגב, אגב, כלומר ללא סכנת חיים, תוך כדי מנוסה. גנבים פורצים יש להעניש, יש להעניש בחומרה על פי חוק, אבל אין להוציא גזר דין מוות בשדה באופן מיידי על ידי בעל רכוש שנפגע מהגניבה הזאת. זה חוק שהוא לא המערב הפרוע. זה חוק שמותיר להרוג על רקע חשד לעבירת רכוש, חשד לפריצה. לא כל מי שנכנס אצלך הביתה, אפילו לא כדי לגנוב, חייבים לחסל אותו. זה נקרא לחסל, גזר דין מוות, כדי לגנוב. ויש שיטות, יש חוק במדינת ישראל, יש חוק שצריך להפעיל אותו. יש לדרוש מהמשטרה יותר אמצעים, יותר פעילות כדי לאכוף את החוק, כדי למגר את התופעה הזאת של עבירות רכוש, של גניבה. אני שותף לדעת כולנו שזה דבר חמור ביותר. אבל שום שמיים, מביאים הצעת חוק שמותירה ירי, שימוש במשק, בנשק כדי להרוג, תחת הטענה של הגנה עצמית. איזה דבר זה הגנה עצמית? כאשר ברור שלא מדובר בהגנה עצמית. לעתים מדובר בהענשה של הפורץ, שבעל הרכוש רוצה לראות באיש שפרץ, מעשה מעשה חמור ופרץ אליו הביתה. למשל, חבר הכנסת שרוני חושב שמי שפורץ הביתה, בדיוק נאמרו הדוגמאות האלה, שלא יבוא, שיפסיק לפרוץ. אם החוק הזה יעזור שם, שיכולים, אז אני אומר,
שרוני חושב שגם צריך להרוג וגם לעשות וידוא הריגה. למה לא? בבקשה. במקום שאשתי תלך לבית המשפט, תהיה אלמנה, שהוא יהיה אלמנה. אני קורץ ממצח הביתה, ואת לא תראי, את הרבה. הוא בא לנשק אותי, נכון? גם חבר כנסת שנמצא מחוץ לספסלים רשאי להעיר הערה. אדם שמכוון כנגדך אקדח כדי לפגוע בך, יש הוראה בדין, בחוק מדינת ישראל, איך לנהוג בו כהגנה עצמית. לא צריך את החוק הזה. לא צריך את החוק הזה. מי שבא אליך עם סכין שלופה, עם אקדח, החוק ברור. זו הגנה עצמית. אבל פה אתה מדבר על פריצה. אני אדם שבא אליך ללא נשק, פורץ הביתה, הצעת החוק אומרת מותר לירות בו כדי להרוג על בסיס של הגנה עצמית. ילד שרעב רוצה לחם, קורא. מה אתם יורים ילד? נער בן 15 שנראה גבוה כזה, שנראה בן 18. אני זוכר שחבר הכנסת דוד טל פעם גם אמר, נתן כמה דוגמאות. אגב, חייל שחוזר הביתה בלילה, מי נתן את הדוגמה הזאת? דוד טל או מישהו? זה חוק מטורף. זה חוק שמטורף. גם חייל שחוזר הביתה ויש סכנה שהוא ימות, זה דבר נורא? לא, אין לך כזאת ששמעתי ממך בעבר, אבל כאן אתה... לא, גם עכשיו. הנה, תשמע, הנה, אני אומר את זה, אתה רוצה שאני אגיד את זה בערבית? ולכן, אתה אפילו מוכן להגריב גם את זה כאפשרות של פגיעה. העיקר שהלובי החקלאי המשפיע הזה שמפעיל שר חקלאות ושר חקלאות לשעבר ומעביר אותם על דעתם כדי להעביר את הכנסת על דעתה. כדי להעביר את הכנסת על דעתה. הלובי החקלאי... הלובי החקלאי משתמש בחברי כנסת. הוא נותן הוראות ואתם מקיימים. הוא נותן הוראות ואתם מקיימים. מה זה החוק הזה? מה זה החוק הזה? אתם נשלחתם באופן אוטומטי כדי להעביר את החוק הזה. לא, חברי הכנסת, אתם משקשקים מפחד מהלובי החקלאי. חברי הכנסת, תאפשרו לו לסיים. אתם משקשקים מפחד מהלובי החקלאי. אתה ושר חקלאות, שר חקלאות מגיע לוועדת החוקה כדי להגיש הסתייגות אחרי שהפרקליטות אמרה שהיא מתנגדת. הפרקליטות! מה זה הדבר הזה? זה לבזות את מוסד המיניסטר. שליח של הלובי החקלאי, שר החקלאות הזה. שליח של הלובי החקלאי. גם זה מילה גסה, תגיד לי. ולכן, שנה עליך, תרגע. ולכן יש לומר לא ללובי החקלאי. שרוצה לעשות מעלת ברוח. אני אומר, כן, הגנה עצמית בכל מקום. לטפל בגנבים בכל מקום, בפורצים. אבל להתחיל לראות על ימין ועל שמאל, מה זה הדבר הזה? מה יותר חשוב? חייו של פורץ, או פרה? או אמצעים חקלאיים? חיים של פורץ עולים על ערך רכוש. בכל מדינה דמוקרטית, גם בקונגו ברזוויל זה ככה. חיים של פורץ הם חיים של בן אדם. לא נותנים אותה בירידת אקדח כי חושבים שגונבים שתי פרות. או מזון. החקלאים אשמים, טיבי, נכון? לא. מי שיורה אשם. אבל המשטרה, אתה צריך לגייס את המשטרה במערכת אכיפת החוק כדי לעקוף את החוק ביתר סט וביתר אפקטיביות, לא להביא הצעת חוק כאלה שאנשים יתחילו לראות על ימין ועל שמאל. ולכן, אדוני היושב-ראש, תראה, מה לעשות? מי ששלטון החוק יקר לו, לא יצביע עבור הצעת חוק כזאת. אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אני גאה לעמוד פה בפניכם ולומר לכם שאני הייתי בין יוזמי החוק וכאיש חוק, ואני אומר לכם, החוק מוצדק, מוסרי וערכי,
כדי למנוע את כל מה שעברנו ועוברים יום יום, גם החקלאים וגם תושבי מדינת ישראל. ואני מאוד שמח לעמוד פה ולהגיד לכם, עם ההסתייגויות, בוודאי חבר הכנסת טיבי, שהחוק הזה יעבור, כי אין, אתם מדברים פה על הגנה, אין הגנה היום על האזרח. אני אומר לכם, צריך לתת לאזרח את ההגנה המתאימה. המקרה של דרומי, המקרה של החוואי דרומי, שי דרומי, זה רק מקרה אחד מני רבים. כל יום, כל לילה, גנבים שודדים נכנסים, שודדים ולוקחים, ולמעשה אנשים תמימים נמצאים בבתים ואומרים, אנחנו חוששים, אנחנו חוששים להתגונן, גם כשיש ברשותם אפשרות. החשש הוא גובר, הפורץ לוקח ויוצא מהבית או מהחצר. הנזקים, אני כבר לא מדבר על חיי אדם, אני מדבר כבר מעבר לזה, על הנזקים שנגרמים, מיליונים של כסף, מיליונים של נזקים של רכוש, של ציוד חקלאי, כל הבלייד לוקחים. הצעת החוק הזאת נולדה במטרה להפסיק את המצב בו עומדים חקלאים חסרי עונים כנגד הפורצים לשטחם, ואני הייתי בכל הישיבות, ואני אומר לכם שגם הפשרה וגם ההסתייגויות שהיו, ואני אומר לכם הפשרה שהיום היא מגיעה בסופו של דבר, שלא רציתי אותה, אבל אני אומר שגם אני התפשרתי כדי להביא הצעה אחת שתעבור ושהכנסת תאשר את זה. החוק למעשה, באמת במילה אחת, הוא מגדיר את הכניסה לרשותו של האדם כפגיעה בביטחונו האישי. הוא מאפשר לאדם לפעול כנגד הפורץ כאילו נשקפת לו סכנה מוחשית לפגיעה בחייו ובגופו. אנחנו גם לקחנו דוגמאות, הבאתי דוגמאות לוועדה גם מאנגליה, גם מארצות הברית, וגם שם, הם מדינות פחות, קצת דמוקרטיות מאיתנו, לא פחות, והם לא פחות קטנות מאיתנו, וגם בדוגמאות, גם בארצות הברית וגם באנגליה, נוהגים באותה מידה. אני באמת שמח שהחוק הזה מגיע היום לקריאה שנייה ושלישית, ואני מקווה שיאושר ותצא בשורה לתושבי מדינת ישראל בעיר ובכפר ובשדה ובכל מקום. זה לא אומר, ולא צריך להפחיד, שכל אחד שנכנס יורים בו, אבל ידעו כולם שמי שנכנס יכול גם להיפגע, וזה לא ככה, עוברים לסדר היום ויש חשש. האנשים ילמדו שפשוט אנחנו מאפשרים לו, שאם פתח באותו אזרח תמים בלילה שנחדרו לביתו, לחצרו, ופתח באש, הוא לפחות עומד מבחינת רמת הסבירות, הוא עומד באמת במבחן שתמיד הוא יצטרך להוכיח אותה, אבל הוא יעמוד במבחן המציאות שהחוק יאפשר לו, וטוב אנחנו עושים כבית המחוקקים שהולכים לקראתו. תודה. ישיב למסתייגים יושב ראש הוועדה חבר הכנסת מנחם בן ססון. החוק שהוצג בקריאה הטרומית הוא שונה במהות ממה שחבר הכנסת רותם מבקש היום בהסתייגות שלו להשיג. זה לא חוק שמתיר להרוג. אני אומר את הדבר משום ש יכול אזרח להבין לא נכון לא את החוק אלא את המסר שיצא מן הכנסת. הרבה פעמים אנשים באים אל הכנסת, לא קוראים את החוק ולא רואים כאן שאם המעשה היה בלתי סביר בעליל, אדם ייתן את הדין. מה זה מעשה בלתי סביר בעליל? כל אחד יראה בדמיונו, יש לו מקרה אחד ולא שניים. אז אני אומר, חברת הכנסת גלאון, אני לא מסכים לחוק, אבל אני רוצה להזהיר, תראו, חברים, אנשים לצורך רטורי הרבה פעמים משתמשים בנימוקים קיצוניים כדי להזהיר אותנו מפני הצבעה על החוק. אותי שכנעת עוד לפני שאמרת את דברייך, לא זה העניין. אבל אני מבקש להיזהר, החוק הזה איננו מתיר להרוג. תשימו, אני אומר את זה למרות שאני לא אצביע בעדו. החוק הזה לא מתיר להרוג. בעד 39, נגד 9, נמנע 1. כי הצעת הוועדה התקבלה בקריאה שנייה. סעיף 1 כהצעת הוועדה.
לפני שעוברים להצבעה לקריאה שלישית, חבר הכנסת אחמד טיבי, בבקשה. אדוני היושב-ראש, בשם סיעות מרץ, רע"ם, תע"ל וחד"ש, אני מודיע שאנחנו רואים בהצבעה בקריאה שלישית, או בהצעת החוק הזאת, הצבעת אי-אמון בממשלה. כדי להבהיר את הדברים יותר נכון, כבוד השר, בבקשה. אדוני היושב-ראש, רק כדי להבהיר, סגן ראש הממשלה אלי ישי ביקש להשתמש בסעיף 36(ה)(2) שמטרתו היא קיום הצבעה מיידית. יש סעיף אחר בתקנון שמאפשר לראש הממשלה בלבד לראות בהצבעה הצבעת אמון. סעיף זה לא הופעל עכשיו. לכן ההצבעה היא מתקיימת, בעד הצעת החוק ונגד האי אמון. זו לא מה שנקראת הצבעת אמון, שרק ראש הממשלה יכול לבקש לפי סעיף אחר בתקנון. אני מקווה שהנקודה היא ברורה. מי שבעד מצביע בעד הצעת החוק ונגד הצבעת האי-אמון. אנחנו כרגע... סליחה, אני חושב שהבהרתי את עצמי בצורה ברורה. חבר הכנסת אחמד טיבי, שמעת מה אמרתי? עוברים להצבעה. אנחנו בהצבעה. בעד 44, נגד 7, אין נמנעים. הצעת האמון נפלה והחוק עבר בקריאה שלישית. חבריי חברי הכנסת, לא אחת עומד ראש ועדה בפני דילמה וחושבים, אי אפשר אחרי קריאה שלישית, וחושבים חבר הכנסת דוקטור טיבי שצריך לעסוק באמצעים פרוצדורליים ולהשתמש בכוח, אבל יש גבולות לכוח. והכוח של ראש הוועדה, שהוא כוח אדמיניסטרטיבי, אסור לו להפעיל אותו, לפי הבנתי, כאשר עומדות על הפרק שאלות, אפילו אם הוא לא חושב ב-100% כדעתם של חברים. אני אומר את הדברים משום שחוזרות ועולות טענות כנגד ראשי ועדות שונים, וראש ועדת חוקה אחד מהם, שדברים אינם נעשים מסיבות אידיאולוגיות או אחרות, כולל באווירת הימים שיבואו מחר ואחרי מחר. להווה ידוע, רבותיי, שוועדת חוקה היא ועדת חוקה של הכנסת. וכשהכנסת מביאה את דעתה, ועדת חוקה לא יכולה שלא להיענות לדעתה של הכנסת. אשר על כן, החוק הזה הובא לדיון, ידעתם את עמדתי, והצביעו כפי שהצביעו. הדיונים הסוערים הובילו כאמור לתיקוני חקיקה בחוק העונשין. דרומי זוכה מאשמת הריגה, הפורץ שנפצע ריצה 20 חודשי מאסר, ואחרי ששוחרר נעצר שוב לאחר שביצע שורה של פריצות בצפון הארץ. עד כאן רגעי ההכרעה שלנו להיום. להתראות.